אם כן, ג'אדה זועבי, המייסד ועלים של הפורטל הערבי בוקרה, אומרת שאולי הגיע הזמן של התקשורת לצאת מהסטיגמות של הערבים. ערבים פלסטינים, אזרחי ישראל, ככה, עם מכונה, לא רק יודעים ומתמחים בחומוס אסלי, הגיע זמנכם להבין שאנחנו סקטור שיש בו כוח צריכה, יצירה ועבודה, והיא בעצם באה בתלונות, ואני אגב חושב שזה בחלק היא צודקת, כי אנחנו כמגיש... אין כמוני רוצה לצאת מהסטיגמות האלה. אבל כל פעם שאני עושה את הצעד הראשון בדרך לצאת מהסטיגמה, אני שומע את האנשים שהיא, או חבריה במגזר, שלחו לכנסת, שהם המגע הראשון שלי עם הערבים, מה לעשות, כי הם נמצאים ברדיו כל יום, שאומרים לי, שהם, אני שואל אותם, תגיד, אתה מגנה את הפיגוע שהיה אתמול, אז אומרים לי, בהציגה למה, והם תוקפים את חיילי צהל, ואלה רוצחים, ואלה שודדים, ושם נגמר הסטיגמה, זה נגמר הסיפור הזה. השאלה, אני חושב שהיא קשורה, וזה באמת, הרבה פעמים, קודם כל, הרבה שדרנים ישראלים, גם שלא חושבים כמוני, להפך, מצד שמדברים ערבים כאילו מדברים ילד מפגר. שזה, אגב, גזענות הפוכה. אבל הרל, זה לא רגע, משנה. אבל הסיפור, השאלה, אם אתה תיקח, נגיד, נושא רפואי, או משהו כזה, אני בכוונה, צריכה כמגיש, זה מה שהיא אומרת. אתה רוצה לדבר, נגיד, עכשיו על תרופה לסרטן. אז אם אתה תבחר, אם מורן ערבי הוא שווה בעיניך... חד משמעית, אני מחמת אוקיי. ניסיון של עבודה. יש מומחה ערבי לתחום הזה, בוודאי, איזה שאלה. נבל. אני לא חושבת שזה רק עניין של סטיגמות. עכשיו, קלמן הזכיר והוא רוצה לשמוע איך הם מגנים וכאלה. אני אומרת לא. החברה הזו היא בעייתית. מי שיכול לצאת נגדה בפרסיה, יכול נגד החמאס או נגד זה, יכול גם למות על זה. אבל בקלפי, אף אחד לא רואה אותנו. והחברה הערבית, באופן מסורתי, שולחת נציגים לכנסת שכל מה שמעניין אותם זה עזה, ולא הזכויות. אני לא רואה אותם, עובדה, אני לא רואה אותם נלחמים על תקציבים, לא לחינוך, לא לתשתיות, לא לשום דבר. המצב שלהם נשאר כמו שהוא, לא כי אנחנו רוצים שהם יחיו ככה. עובדתית זה לא נכון. ניתרו את הצעות החוק של חנין זועבי בשנים האחרונות, 80% מהצעות שלהם חברתיות וכלכליות. אז מה? ואני רוצה לא, כי את יודעת של כמה מהקואליציה גם? אבל 13 מנדטים בחרו מחנין זועבי. תבינו, ערביי ישראל בוחרים במנהיגים שלהם בעיקר בגלל עניינים חברתיים, והם צודקים. אני לא יודעת למה במודיעין שאני גרה בה, אין ערבים, אין. הייתי רוצה שיהיו. שימו לב, רוצה ליד, כן? את באמת מוכנה? אין לי שום בעיה, אראל, ערביי ישראל... אפילו שאת לא יכולה לגור, למשל, כן? כן, אפילו שאני לא יכולה לגור. ערביי ישראל הם חיה מאוד מאוד מורכבת, צריך להבין אותה, יש המון אפליה, ואני חושב שהדבר היחידי, שמי, אנחנו חתונה קתולית. הם בניגוד לפלסטינים. גלי, לפני רגע דיברת על נכבה. כל ערבי שרוצה להיות... השאלה אם את רוצה לראות שמאלנים במודיעין. אני חפה מגזענות, אני חושבת שהערבי והיהודי הם חיה, זה הבטח בישראל, וצריך לקרב לבבות. אני רוצה אותך לעשות לך חידון, וקלמן יעזור לי. אני אגיד לך מה, אני מקבל, חלק מהטענות אני מקבל, אבל אני מקבל גם את מה שהוא אומר, מכיוון שהנציגים שלהם, בדרך כלל, הם אלו שאנחנו באים איתם במגע, כי זה מה שאנחנו באים במגע, בדרך כלל הם פוליטיקאים. וכשאנחנו שואלים, עזוב שאלה על פיגוע, ששואל אותו על שוטרים בכפרים וכולי, כשזה מציק להם, או על שירות לאומי כשוטרים במשטרה, או שירות אזרחי, אז אני שומע תגובות שהן לאומניות לחלוטין. לא ניקח חלק בזה, כאילו זה. ישראל חיים, אי אפשר להיפות המציאות, הם חיים בסתירה פנימית תמידית. כי מצד אחד, הם אזרחי המדינה והם רוצים להיות אזרחי המדינה, מצד שני, הם חשים גם כפלסטינים, וזו סתירה שמלווה אותם כל יום. התפקיד שלנו היא לנסות למשוך אותם להיות אזרחי המדינה. ואני רוצה להגיד משהו על החברה הערבית והתקשורת. שרקי, ברגע שהוא נכנס לגלי צהל ככתב לענייני דתות, יהודיות כמובן, פתאום שמענו על רבנים, פתאום שמענו על קולות אחרים, לא רק על ש"ס ויהדות התורה. אם יהיה כתבים לענייני ערביי ישראל שיביאו לציבור הישראלי מידע יום-יום על מה שקורה שם, נגלה שיש שם גוונים. ועוד דבר, תורידו את אחוז החסימה, הם לא ירוצו ברשימה משותפת, ויהיה מקום גם לקולות יותר מתונים, לא כולם יהיו באותה רשימה. אני ציוני, זה בדיוק אותם קולות של כל הזמן שבגלל אחוז החסימה התאחדו, שום דבר לא השתנה במפה הזאת. אבל כשהם מאוחדים, אז חדש נראית כמו בלד, שנראית כמו רנטה. דבר אחד בטוח. אותם זה מאוד מכעיס מה שעכשיו אמרת. בסוף 13 מנדטים בחרו בחנין זועבי ואחמד טיבי. לא, אבל חלקם גם בחרו בדוב חנין ובאיימן עודה. באיימן עודה? אני מבין שזה חלק. איימן עודה שלפני הבחירות ציפו לנו כמה הוא מתון. הוא עדיין שונה מחנין זועבי. תודה רבה. תודה רבה, בכל מקרה, בכל דיון שיהיה ברדיו, בטלוויזיה, על פרמקולוגיה, כמובן שאנחנו נפנה לציבור הערבי. אין לך אופציה אחרת. כולם כל הרוקחים היום, זה הם השתלטו על המקצוע, כי קלמן רצה להיות רוקח, אבל זהו, לא יכול לדבר ערבית.